Shalom, good evening. This is TV7 Israel News broadcast to you from Jerusalem. Jerusalem prepares ahead of Passover and Easter holidays. Israeli Defense Minister Israel Katz unveils documents proving Iran's support of Hamas's activities aimed at destroying Israel. Prime Minister Benjamin Netanyahu arrives in Washington to discuss the latest tariffs imposed on Israel in addition to a long list of other issues. Jerusalem prepares ahead of the looming festivities related to Passover and Easter holidays, which are expected to draw multitudes of Israelis and tourists to the Israeli capital. Amid the prolonged war against Islamist terror groups in the Gaza Strip, Judea and Samaria, and additional active theaters of warfare, Israel police have ratcheted up their presence to guarantee a sense of security during the high holidays. מחוז ירושלים קיים בשבועות האחרונים עבודת מטה סדורה בהובלתו של מפקד מחוז ירושלים ניצב אמיר ארזני, והשלים את היערכותו לקראת אירועי חג הפסח ושבת האור. במהלך ימי ההיערכות ייפרסו אלפי שוטרים, לוחמי משמר הגבול וכוחות תגבור נוספים על מנת לשמור על ביטחונם ובטיחותם של אלפי המבקרים והמתפללים אשר צפויים להגיע לירושלים לאירועים המרכזיים, בהם אירועי ברכת הכהנים שהתקיימו במהלך חול המועד בכותל המערבי וטקס שבת האור שהתקיים במקביל לשביעי של פסח. במסגרת ההיערכות יפעלו שוטרי המחוז להכוונת התנועה בצירים המובילים לאירועים השונים וברחבי העיר ירושלים. חשוב להדגיש כי לא תותר הגעה עם כלי רכב פרטיים בימי חול המועד ושבת האור לאזור העיר העתיקה. אבקש מהציבור להישמע להוראות השוטרים המוצבים בשטח ופועלים להבטחת תושבי העיר ירושלים והבאים בשעריה. חג שמח ושקט. Recently appointed IDF spokesman Brigadier General Efi Defrin in his first press briefing over the weekend highlighted that operational counter-terror activity throughout Judea and Samaria, with chief focus on the northern Samaria region, are proving effective, illustrated by the relative quiet that existed during the highly tense Muslim-observed month of Ramadan. ביהודה ושומרון, כוחות צה"ל ממשיכים לפעול לסיכול הטרור, בדגש על מרחב צפון השומרון. הפעילות החשובה הזו מונעת באופן ישיר פיגועים או פעילות טרור. הכוחות פועלים בצורה מקצועית ומביאים להישגים חשובים, שהוכיחו את עצמם במהלך תקופת חודש הרמדאן. General Defrin went on to address the IDF's gradual escalation of operational activity against the Islamist Hamas terror organization in the Gaza Strip, stressing that the only action that can stop Israel from its offensive in the terror-ridden territory is for Hamas to release all of the 59 hostages who've been held captive by the Palestinian terror group for 549 days. מאז החזרה ללחימה ברצועת עזה תקפנו יותר מ-600 יעדי טרור ברחבי עזה, וחיסלנו יותר מ-250 מחבלים. בהם 12 בכירים בארגון הטרור חמאס ובזרוע השלטונית שלו. כולם מחבלים, כולם לקחו חלק בטבח 7 באוקטובר. אנחנו פועלים על פי תוכנית הדרגתית בעוצמות משתנות. כפי שהרמטכ"ל אמר אתמול בביקורו את הלוחמים ברצועת עזה, הדבר היחיד שיכול לבלום אותנו מהמשך ההתקדמות זה שחרור החטופים שלנו. לא נשקוט עד שנחזיר את 59 החטופות והחטופים, החיים והחללים, שמשפחותיהם, ההורים, האחים, בני ובנות הזוג והילדים מחכים להם זמן רב. Meanwhile, Israeli Defense Minister Israel Katz visited a special IDF unit at the Intelligence Directorate, during the course of which he unveiled documents that proved the involvement of the Islamic Republic of Iran in Hamas's proactive activities to annihilate the state of Israel. אני נמצא כאן היום בביקור ביחידת האמש"ט, יחידה מיוחדת שהוקמה במהלך מלחמת חרבות ברזל ומבוססת על אנשי מילואים המביאים ידע נרחב מתחום האזרחות ופיתחו יכולת לאומית שלא הייתה קיימת קודם לכן, יכולת מודיעינית שמחזיקה כיום חומרים קריטיים שנאספו באופן פיזי מעומק השטח, ארכיונים של חמאס, חיזבאללה ועוד מקורות מודיעיניים רגישים. אני מציג כאן היום לראשונה מסמך תלכיד שיחות שנמצא במנהרות בכירי חמאס בעזה, שמוכיח
קשר ישיר בין איראן לבין יחיא סינואר ומוחמד דף במסגרת תמיכת איראן בתוכנית החמאס להשמדת ישראל. במסמך הם דורשים ממפקד כוח קודס של משמרות המהפכה האיראניות להעביר $500 מיליון לטובת השמדת מדינת ישראל. Jerusalem's top defense official continued by highlighting that the Islamic Revolutionary Guards Corps responded to Hamas's request favorably. ראש ענף פלסטינים במשמרות המהפכה, איזדי, נענה לבקשה ומשיב להם שאיראן, למרות מצבה הכלכלי הקשה ומצוקת האוכלוסייה האיראנית, תמשיך להזרים כספים לחמאס בגלל שהמאבק בישראל ובארצות הברית נמצא בעדיפות העליונה של המשטר האיראני. והמסקנה ברורה, איראן היא ראש הנחש, ולמרות כל הכחשותיה גם בימים אלה, היא המממנת ומקדמת טרור בכל הגזרות, מעזה, דרך לבנון, סוריה, יהודה ושומרון, וגם מול החות'ים בתימן בעצם הימים האלה, תחת הדגל של הרצון להשמיד את מדינת ישראל. ישראל תעשה הכל כדי למנוע מאיראן נשק גרעיני, ותמשיך להכות בשלוחיה באזור עד לריסוק ומיטוט ציר הרשע האיראני. Meanwhile, at least 10 Israeli residents of southern Israel suffered light injuries as a result of the barrage of rockets that was fired by the Islamist Hamas out of the Gaza Strip last night. At least half of the rockets were intercepted. Nevertheless, one rocket struck a home in Ashkelon directly, and interceptor missile fragments landed in several other locations, causing both damage and injuries. In response to the rocket barrage, which was the largest in scale over the past 8 months, Prime Minister Benjamin Netanyahu spoke with Defense Minister Israel Katz and instructed him to prepare for a severe retaliatory response. The conversation between Prime Minister Netanyahu and Defense Minister Katz took place overnight, while the former traveled to the United States at the invitation of U.S. President Donald Trump. Prior to embarking on his flight from the tarmac at the Budapest Franz Liszt International Airport, the Israeli Prime Minister highlighted his deep appreciation of Hungary for standing firm in its support of Israel. אני מסיים עכשיו ביקור מאוד חשוב בהונגריה. הונגריה ידידה גדולה מאוד של ישראל, מגנה עלינו באיחוד האירופי, מגנה עלינו באו"ם, ולא פחות מזה, בבית הדין הבינלאומי המושחת בהאג שמכוון נגד כולנו, נגד חיילי צה"ל, מפקדי צה"ל ומדינת ישראל. הוא מנסה לשלול מאיתנו את הזכות להגנה עצמית. הונגריה המדינה הראשונה שפרשה במהלך הביקור הזה מבית הדין הבינלאומי, זה סימן לבאות וסיוע גדול מאוד למדינת ישראל. בנוסף, אנחנו שוחחנו על שיתוף פעולה בייצור חימושים שאנחנו זקוקים להם כדי להמשיך ולהגיע לניצחון המלא במלחמת 7 החזיתות, וכמובן דיברנו גם על החטוף ההונגרי ונושאים חשובים אחרים למדינת ישראל. Netanyahu went on to highlight the focus of his trip, which aims to deliberate the Trump administration's hike of 17% in tariffs on the state of Israel. מכאן אני יוצא לארצות הברית בהזמנת הנשיא טראמפ, לדון איתו כמובן על הנושאים הללו, על החטופים, על השלמת הניצחון בעזה, וכמובן על משטר הנכסים שמופעל גם על ישראל. אני מקווה שאני אוכל גם לעזור בעניין הזה, זאת הכוונה. ואני יכול להגיד לכם שאני המנהיג הבינלאומי הראשון, המנהיג הזר הראשון, שיפגש עם הנשיא טראמפ בנושא שהוא כל כך חשוב לכלכלת ישראל. יש דוח גדול מאוד של מנהיגים שרוצים לעשות זאת ביחס לכלכלות שלהם. אני חושב שזה משקף את הקשר האישי המיוחד והקשר המיוחד בין ארצות הברית וישראל, שהוא כל כך חיוני בזמן הזה. Prime Minister Netanyahu also seized the opportunity to convey a personal message to the families of the hostages after the Islamist Hamas terror organization released footage of hostages desperately calling on Jerusalem to succumb to Hamas's demands in the latest psychological warfare applied by the terror group against Israel. אני מבקש כמובן למסור
את החיזוק האישי שלי למשפחות החטופים שעברו שוב את תעמולת הלוחמה הפסיכולוגית. אנחנו חושבים על יקיריהם, אנחנו פועלים גם ברגעים האלה להביא לשחרורם ולא נרפה מזה. בעזרת השם נעשה ונצליח. After arriving in Washington, Premier Netanyahu met with U.S. Commerce Secretary Howard Lutnick and Trade Representative Jameson Greer at the Blair House. The Prime Minister's office subsequently released a statement noting, "The meeting was warm and productive, and it was conducted in good spirit." Thank you for watching TV7 Israel News. I would like to highlight that TV7 Israel is a donation-based broadcast with all of our programs paid for by the generosity of our viewers. Therefore, if you're blessed by the contents of our productions, please consider donating. You can do so via our website at www.tv7israelnews.com. Keep praying for the peace of Jerusalem and salvation of Israel. I'm Jonathan Hassan wishing you a Shavua Mevorach, and God willing, we'll see you during our next update. Until then, Shalom from Jerusalem.